אמרת, קודם כל, אם אתה אומר לי שאתה מדבר איתי קודם, ואז אתה, אני אמרתי לך שאני מדבר עם בילי, אל תלך לבילי לפני שאני חוזר אליך. טוב, דיברתי איתה לפני איזה חצי שעה, כן, בילי פה. קיצור, מה הייתה מוכנה? בסדר, אוקיי, אז תשמע. אז אני... תראה. אני לא יודע מה... תראה, קודם כל צריך, באמת, כמו שאתה אומר, לפני שאתה חוזר אליהם, לראות כל מה ש... אני, אם צריך, אני מוכן גם בשביל ה... אני לא יודע מה, צריך לחשוב. אני לא מוכן, אתה יודע, אני מוכן להתגמש טיפה לקחת עליי, אבל מעט מאוד. לא לעבוד עליי. בסדר. כשאתה מתחיל את הסיפור, דבר איתי שזה גם, כמו שאתה אומר, אני יודע מה התלונה לפני. אני אבל פרגמטי, כי אם אני מוריד 10,000 שקל, אני חוסך את זה שאולי אני חוסך את זה בזמן, בדיוק. אז אוקיי, בואו תעדכן אותי. אני נכנס למקום בלי קליטה שנייה אולי, אז נכנס למנהרה. אז תעדכן אותי בקיצור.
còn bạo nữa. Vậy là ra Nguyễn Xí phải không? Đó quẹo Nguyễn Xí quẹo qua mình đó. Đường gì vậy Tâm?